איריס, שאלה אלייך. לא מעט אנשים רגע לפני שהם עולים על מדים ויוצאים למילואים, נזכרים שמדובר במשהו שיכול להיגמר ממש רע ורוצים לעשות צוואה. לרובם אין לא את הזמן, לא את הדרך להגיע לעורך דין. איך מקימים צוואה מבלי להיכנס לעניינים פרוצדורליים שכאלה? שאלו אותי אם צוואה מצולמת, אם יכול לצלם את עצמי, אז זה לא. אי אפשר, צוואה מצולמת לא מוכרת לפי חוק הירושה. חוק הירושה קובע 4 דרכים לערוך צוואה. אחת מהן שאפשר לעשות אותה ככה באופן פרטיזני, זה בכתב יד. כתב היד זה מרכיב יסודי בצוואה. אתה לא יכול לתת למישהו אחר לכתוב כי יש לו כתב יותר יפה, או כי אין לו טעויות, זה חייב להיות כתב היד שלך. צריך להוסיף תאריך וחתימה. וכמובן את התוכן. מה שאני הייתי עושה, אם הייתי עושה את זה בתנאי שדה, הייתי מצלמת את הצוואה, מעבירה את זה למי שאני רוצה שיהיה לו את זה שמור, אומרת לו איפה שמרתי את המקור, כך זה גם יהווה עוד ראיה שזה אני עשיתי את הצוואה. למה אבל חשוב לשים לב? עכשיו התוכן, אוקיי? אז ההורים רכשו דירה ורשמו אותה על שם הבן. למה? רצו לתת אותה במתנה, או שרצו לחסוך מס רכישה. אני לא אגיד אם זה לגיטימי או לא, אבל האם בת הזוג שלך צריכה לרשת את הדירה הזאת או ההורים שלך? זה דבר מאוד חשוב להסדיר בצוואה. יש לך, אתה הורה יחידני. מי יהיה האפוטרופוס של הילד? אתה לא קובע, אבל אתה יכול להמליץ, אוקיי? הורה גרוש. אתה רוצה גרושתך תנהל את הכספים עבור הילדים שהם יהיו היורשים, או שאתה רוצה שהאחים שלך? אלה דברים שפה הצוואה נכנסת ויכולה להסדיר דברים שאחר כך ילחמו עליהם שנים. אני מקווה שאף אחד מאיתנו לא יצטרך להשתמש במסמך הזה.